מרצה הבא מרגש אותי במיוחד להציג אותו. אני לא זוכר שהיה לנו הזדמנות כזאת בעבר אי פעם. הייתה? אוקיי, אז מר שי סבן, אנחנו מאוד שמחים שאתה איתנו. אני לא יודע איך המילה הנכונה להגיד את זה, אז אני אגיד שאתה מאותגר ראייה, בן 28, בסדר? ומתארים אותך כלמדן ושאפתן. למי שלא רואה את שי, הוא קם בעזרת סיוע ויש לו מקל מחייה, וזה רגע מאוד מרגש ומיוחד לראות אותך כמרצה, בו אתה מוזמן. למרות המגבלות, שי סיים לימודים בבית הספר התיכון של אור בקריית ביאליק, בוא תעמוד לידי בבקשה, ועשה שירות לאומי בבית לוחמי הגטאות, הוא בוגר אוניברסיטת בר אילן, בשלוחה של מרים, בגליל המערבי, אני זוכר שהשבץ באיזשהו תלמיד שלך, במדעי המדינה ולימודי שואה, הוא בוגר תואר שני בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב, והיום הוא סטודנט לתעודת הוראה באוניברסיטת תל אביב. ושי, האיש המיוחד הזה, ירצה לנו על בתי המרקחת בגטו לודז' כחלק ממערך שירותי הבריאות בגטו. בוא, אני אעבור לך. המיקרופון לפניך. טוב, אז אני שי סבן. בהרצאה זו אדבר על נושא בתי המרקחת שהיו בגטו לודג', מחקר שאני מבצע במסגרת עבודת המאסטר לתואר שני. אשתף במסקנות שעלו עד כה, תוך חשיפת המקורות שעוסקים בבתי המרקחת. בוא נעביר שקופית. יש גטו לודג', תעביר שקופית. גטו לודג' פעל בין השנים 1939 עד 1944. חיסול הגטו נעשה ביום ה-25 באוגוסט 1944. ובתקופת השיא הוא מנה כ-250 אלף יהודים שהגיעו מפולין, ממדינות שונות באירופה, כמו אוסטריה, צ'כוסלובקיה, גרמניה ועוד. גטו לודג' שהתאפיין בייחודיות שהתאפנה מכמה טעמים עיקריים. ראשית, מדיניותו של יושב יודנרט, מר חיים רומקובסקי. מרדכי חיים רומקובסקי, שמונה על ידי הגרמנים, הניג בתוך הגטו מדיניות פרודוקטיבית שהתבטאה בכך שבתוך הגטו הוקמו בתי מלאכה שונים שהיהודים הצטוו ללכת ולעבוד בהם. התוצרת שהיהודים ייצרו, שכללה נעליים, כובעים, מעילי פרווה ועוד, סופקה לגרמנים בהסכמתו של יושב ראש היודנרט ומושל גנרל גוברמנט, אנס ביבוב. בזכות התוצרת שהם ייצרו, היהודים יישארו בחיים, היהודים ינצלו וישארו בחיים. כך למעשה, מדיניות זו של רומקובסקי פעלה בשילוב של ייצור ומילוי ההוראות של הגרמנים ככתבם וכלשונם. אם נבחן את המדיניות זו של רומקובסקי, נוכל לראות שלמעשה גטו לודג' היה הגטו האחרון שחוסל בפולין. שנית, טעם שני של הייחודיות זה הבידוד. בשונה מגטאות אחרים שניתן היה לצאת ולהביא מזון ותרופות, כאן בגטו הדבר לא התאפשר. הבידוד זה יצר מצב שהתושבים אינם יכלו לצאת ולהביא מזון ותרופות, ודבר זה יצר מצוקות וחידלון. עם זאת, יש לציין, בגטו היו תרופות, אך התרופות היו בכמויות מאוד מעטות,
ואופן הספקתם היה, אופן הספקתם היה על ידי הגרמנים אחת לשלושה חודשים. אני חושב שצריך להבין. למרות הייחודיות שאפיינה את הגטו, הייתה תחלואה רבה, שנבעה בשל התנאים הסניטריים היהודיים, כמו צפיפות, מחסור, דירות מוזנחות, ומחסור בתשתיות ביוב מתאימות, הרעב היה חלק בלתי נפרד, שהמזון לא הכיל את הוויטמינים שהתושבים נדרשו לכך. מלבד לשני גורמים אלו, יש לנו גורם נוסף שתרם לתחלואה. גורם זה הוא השינויים במזג האוויר הקיצוניים שהיו, אם זה בחורף, קור מקפיא, אם זה בקיץ, שינויים במזג האוויר. פירוט לסוגי המחלות, אנחנו יכולים לראות במאמרה של יהודית ירדן, המביאה לדוגמה את מחלת הפלגה. מחלת הפלגה זו מחלה שנבעה כתוצאה מחוסר ויטמין C שהיה חסר לתושבים. דוגמה נוספת, זה מחלה שנקראת רקחת העצמות, שנגרמה כתוצאה מחוסר סידן בעצמות. יהודית ירדן מזכרת מחלות נוספות שאף הם היו בגטו, כמו למשל מחלת טיפוס הבערות, מחלת מגפת השחפת, שהביאה למותם של אלפי מתושבי הגטו. מצב זה נמשך לאורך כל שנות קיומו של הגטו, ומערכת הבריאות והמערך הרפואי שהוקמו נאלצו להתמודד עם תנאי אי-נורמליזציה ותנאי ג'נוסייד קשים. תעבירו שקופית. מערכת הבריאות בגטו לודג' פעלה בין השנים מדצמבר 1940 עד ספטמבר 1942. מערכת הבריאות הייתה כפופה ליודנראט ולצווים שהושתו עליה על ידי הגרמנים. צו כזה אנחנו יכולים לראות את חיסולה בספטמבר 1942. המוסדות שהיא כללה היו שבעה בתי חולים, שישה בתי מרקחת, בית ספר לאחיות, פקולטה לרפואה שבה למדו רופאים יהודים. מוסדות אלו הוקמו לא רק בשל התפשטות התחלואה והתמותה שמיום ליום תפסו תאוצה, אלא ישנו תיעוד שגם הגרמנים וגם הפולנים היו מעוניינים בהקמת מערכת בריאות כפי שהוקמה בגטו לודג'. תיעוד כזה הוא מסמך של משה לאיר קליש, שכותב ב-10 לדצמבר 1939 לנציג הממשלה בקליש, שיש להקים מערכת בריאות כפי שהוקמה בגטו, ושתכלול את המוסדות שהיו במערכת הבריאות שהיו בגטו. הוא אומר שהקמת בתי המרקחת בתוך הגטו הם חיוניים לבריאותם של היהודים ולמניעת הפצת המחלות של, כמו למשל, מחלת השחפת והשחפת וטיפוס הבערות. מסמך זה שופך אור על כך שהתוכנית להקמת מערכת הבריאות תוכננה מראש, אך כפי שנראה בהמשך, לא כך היה הדבר. להעביר שקופית. בתי המרקחת בגטו לודג' הוקמו בשני אופנים. האופי ראשון זה בתי מרקחת שהוקמו בטרם מלחמת העולם השנייה והקמת הגטו, נקנו על ידי היודנראט ולאחר מכן שוב נפתחו. אופי זה שעל פיו הוקמו בתי המרקחת שופך אור על כך שהרפואה היהודית בלודג' איננה החלה עם הקמת הגטו או עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, אלא התחילה לפני. בתי מרקחת אלו מעידים על התרומה החברתית, שהייתה לבריאות של שאר התושבים. תרומה חברתית זו התבטאה לא רק בהקמת בתי המרקחת, אלא בארגונים, כמו למשל לינת הצדק ולינת החולים, שהקימו מוסדות רפואיים, כמו
כמו בית יולדות, מרפאות, מכון פיסיקלי ועוד. מוסדות אלה היו מעין מערכת בריאות נוספת לצידה של מערכת הבריאות הכללית שהייתה בלוד, שכללה בתי חולים ובתי מרקחת. שני מערכות אלו מצביעות על מערכת היחסים החברתיים שהיו בין היהודים והגרמנים והיהודים והפולנים והגרמנים שידעו עליות ומורדות. בואו נעביר שקופית. אופי שני, זה בתי מרקחת. כפי שראינו, הוקמו בתי מרקחת, אך היה גם סוג אחר, שבתי מרקחת שהוקמו על ידי היודנרט. יש לנו שני מסמכים שמתכתבים אחד עם השני ומצביעים על כך. המסמך הראשון זה נאום של חיים מונקובסקי. חיים מונקובסקי בגטו נואם נאום, הוא מדבר על חמש סיסמאות, על ללכת לעבודה, לחם, עוד סיסמה זה דאגה לחולים שכללה בין היתר פתיחתם של בתי חולים, בתי מרקחת, מרפאות, מערכת בריאות. המסמך השני היא מודעה שפורסמה בכרוניקה, זו מודעה מהתשיעי בפברואר 1941 שאומרת, היום, תשיעי בפברואר, נפתח בית מרקחת שישי במספר ברחוב רובנה 5, וזה בית מרקחת של היודנרט. למעשה אנחנו רואים כאן בשני המסמכים האלה רצון שהיה ליודנרט, משקפים את רצון היודנרט שהוא רוצה לממש את המשימה, את הסיסמה שהוא אמר. בתי המרקחת, אני חושב שצריך להעביר שקופית, בתי המרקחת בשונה מבתי חולים שהושתו עליהם צווים של הגרמנים והמשטרה היהודית, כמו למשל החיסול של מערכת הבריאות בספטמבר 1942, האקציה שבה הושמדו החולים והילדים עד גיל 10, אנחנו יכולים לראות שבתי המרקחת המשיכו לתת שירותים מגוונים, בעדות שיש לנו, שמסרה אותה בלה ארקוש, שהייתה עובדת בבית המרקחת מספר אחד, שהיה נמצא מתחת לבית החולים הראשי, בעת האקציה, בתי המרקחת שימשו כמקור הצלה ליהודים שהגרמנים והמשטרה היהודית חיפשו אחריהם. שוני נוסף בין בתי המרקחת לבתי החולים, אחרי 1942 בשל התחלואה, בתי החולים נפתחו באופן מצומצם, הטיפול עובר לבתים, הרופאים מטפלים בחולים בבתים, ובתי המרקחת עדיין ממשיכים לתת את השירותים. בבתי המרקחת ניתנו שירותים שונים, אני חושב שצריך להעביר שקופית. השירותים שבתי המרקחת נתנו הם היו שונים, שלושה סוגים כאלה. יש לנו סוג אחד של מחירה וקניית תרופות, סוג שני זה מתן עזרה ראשונה, וסוג שלישי זה החלפת כספים. הסוג הראשון זה בתי המרקחת הגישו לתושבים שירותים של קנייה ומחירת תרופות. התרופות ניתנו על ידי הגרמנים אחת לשלושה חודשים, והם היו אינסולין, ויגנטול, הם ניתנו, ועוד, הם ניתנו בבקבוקונים, או באבקות שהוכנסו למעטפות, במשחות או בזריקות. אנחנו יכולים לראות עדות של אותה רוקחת של בלה ארקו שמספרת על כך. עדות נוספת הוא של רוקח, צריך להעביר, שמדבר על כך בשם יצחק רוס, שמדבר על כך שהוא היה, הוא נקרא מלך הוויגנטות, הוויגנטול, הוא היה מקבל מרשם מהתושב שהיה רוצה את התרופה, וזה מרשם שהוצא על ידי החולה. וכך הוא היה מקבל את התרופה. שירות שני, מתן עזרה ראשונה, שירות זה כלל של אנשים, לתושבים שנפצעו משברים או נקעים,
הם היו, עליהם היה ללכת לבתי המרקחת, כמובן מי שאכל. יש לנו מודעה על כך בעיתון הגטו, שנקרא גטו צייטונג, שמדבר על כך מי שיש לו פצעים, חבלות, בגפיים, נקעים, וכיוצא בזה, צריך ללכת להתפנות לבית המרקחת, מי שלא, יבוא רופא ויפנה אותו. סוג אחר של, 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 של מתן עזרה ראשונה, זה בניין ההתעלפויות. יש לנו מקרה שמתואר בכרוניקה, שאדם מתעלף באמצע הרחוב, פונה לבית המרקחת, הוא היה צריך לקבל שם טיפול, אך הרופא שנקרא דוקטור ברונר, אמר שהוא יגיע, התקשרו אליו, בסופו של יום הוא לא הגיע, כתוצאה מכך הידרדר המצב שלו, והחולה הובהל לבית החולים. הרופא דוקטור ברונר הושעה מתפקידו, יש על זה עדויות בכרוניקה. שירות שלישי, מתן החלפת כספים, כחלק מהמדיניות שהניג רומקובסקי בגטו, כפי שאמרנו, הייתה מדיניות פרודוקטיבית, היה מטבע כלל גטואי בשם פינינג, ונוצר מצב שהתושבים שהגיעו ממדינות שלהם באו עם המטבע, עם המטבע שהונהג בתוך המדינה. נוצר מצב שהייתה שאלה איך מחליפים, איך עושים את ההמרה מהכסף לפינינג. בפרוטוקול של ישיבה מהשישי במאי 1940, באולם בית המרקח, באולם בגטו, שהיו שם נציגים של היודנרט, וכמובן של היודנרט עצמו, הוחלט שהכסף יוחלף בבתי המרקחת. שקופית. יש לי זמן, מצוין. מעמדם של הרוקחים, היה להם מעמד מיוחד, הם היו מקורבים ליושב ראש, הם זכו לזכויות יתר, זכויות יתר אלו, לפי מאמרו של שמואל קרקובסקי, שנקרא בימי השקט, כללו תוספות מזון. התושבים אינם ראו בעין יפה את מתן התוספות של המזון. היו גם סקטורים אחרים שהיו מקורבים ליושב ראש, כמו המשטרה והצוותים הרפואיים. היושב ראש רצה בכך, בגלל שהם למעשה מימשו וישמו את המדיניות שלו. שקופית, היחס שהרופאים זכו, צריך להעביר שקופית, היחס שהרופאים והרוקחים זכו, זה היה מצד התושבים, זה לא היה יחס סועד במיוחד. יש לנו תיעוד בכרוניקה על ויכוח של אישה שבאה לקחת תרופות מבית המרקחת, התפרץ ויכוח בין הרוקח לאישה, והאישה עזבה את בית המרקחת. שקופית אחרונה, בגלל שנשארו לי עוד מספר דקות מעוטות. מסקנות שעלו בעקבות המחקר. אנחנו יכולים לראות קווי דמיון בין המערך הרפואי שהיה בגטו לוד למערכי רפואה שהיו בגטאות האחרים. דוגמה לכך שהרופאים נאלצו להתמודד עם אותם דילמות, כמו חלוקת התרופות שהורגש בהם מחסור. מסקנה שנייה זה שלמרות שהייתה מדיניות פרודוקטיבית, היו ויכוחים בתוך היודנרט. דוגמה לוויכוח כזה אפשר לראות בביקורת שישמע מנהל מחלקת הבריאות ליאון שיקר, על כך שהיושב ראש רומקובסקי מונע הכנסת חומרים שיכולים לעזור לבריאותם של התושבים. ומסקנה האחרונה זה שאנחנו יכולים לראות שמערכת הבריאות הייתה חשובה ליושב ראש היודנרט. ללא מערכת הבריאות והמוסדות שהוקמו
כמובן, ובתי המרקחת שסיפקו את השירותים, היו ליודנראט יותר תושבים חולים. תושבים חולים אומר הדבר שהם לא יכולים לקום לעבוד, וכך לא תוכל להתקיים המדיניות של חיים מונקובסקי. תודה רבה לכם. תשאר פה עוד רגע, אולי תהיינה שאלות אליך. אני לא רואה שאלות בצ'אט, אבל אם יש מישהו ש... יכול להיות ש... תראה, בבקשה. לא, לא התכוונתי, ממש לא, אבל קודם כל, כל הכבוד לשי, אני גאה בו, והיה מאוד מרתק, מאוד מאוד מרתק. תודה רבה. תודה רבה לשי, אני חושב שהוא העיר לנו פן שלא הכרנו אותו בכלל. ובייחוד את העובדה שאחרי ששירותי הבריאות הרשמיים הופסקו ב-42, בעצם שנה וחצי נוספות, עיקר מערכת הבריאות הייתה בבתי המרקחת, שזה באמת חידוש גדול בשביל כולנו, אז שי, תודה על החידוש. יש שאלות אולי מהצוות? אולי כמה מילים על המקורות שהשתמשת בהם. אוקיי. אז אני השתמשתי במקורות ראשונים ובמקורות משניים. למעשה, המחקר שלי התבסס על זיכרונות ויומנים ועדויות של אנשי צוותי רפואה, כמו רוקחים ורוקחות ורופאים. יש לי עדויות של ויומנים של תושבים שהיו להם חולים, או שהם בעצמם נזדקקו לתרופות ולשירותים של בתי המרקחת, ספרי זיכרונות, לסוג המקורות. שהמחקר שלי מתבסס וחושף את התמונה הכל כך מרתקת שעוסקת בבתי המרקחת, שהיו כחלק מהמערך הרפואי שהוקם בגטו לוץ'. אוקיי, שי, תודה רבה. תודה לכם.